מה זה, אתה כותב ספר ביד? כן, התחלתי לשרבט רעיונות על הנייר, ופתאום הרגשתי שאני הרבה יותר מתחבר לכתיבה כך. הרגשתי כמו נער מתבגר שמסתיר את... כבר מעניין. אבל לא יכולתי שלא להמשיך להביט. העולם שלי הצטמצם למסגרת החלון המואר שבבית ממול. היא הופיעה ונעלמה לסירוגים, בוחנת את גבולות ערנותי. חושפת גב שחום ובוהק באורו של הלילה שהסתיר את כניעתי. פושטת את שמלת אירוסיה ומודדת את מחצלות אובדני. יד גדולה ונסתרת אימה למחוצת ליבי. לרוקנת מעט האוויר שנשאר. יואל. זה עוד לא גמור, זו רק סקיצה. מי זאת המאושרת הזאת שחושקים בה כל כך? ענבל. אבל היא עומדת להתחתן עם מישהו אחר. טיפשה. ומה קורה? אני בעצמי עוד לא יודע. כמה שווה האהבה הזאת? נו די, נו, אל תלכי. אל תוותרי על כל מה שבנינו יחד. חכי שנייה אחרי. אני מתחנן אלייך, אל תעזבי. את החיים שלי, אין לי חיים בלעדייך. אני אעשה הכל בשבילך, אני... אל תלכי. בבקשה, אל תלכי. את רק יודעת שאסור להצפן אותי, נכון? הכרתי את אהוד. נפגשנו בצבא. רגע, שנייה, תחזרי על זה יותר לאט. והטייס אצלנו במילואים. היחידה שלי. הוא ידע מי את? דיברתם? כן, דיברתי איתו אמא. מה את אומרת לי ליד? היה ביניכם משהו? תעני לי, אני מבקש שתעני לי. וכמה זמן זה נמשך? חצי שנה כמעט. איך יכולת? איך יכולת להכניס את עצמך ליחסים כאלה? היחסים האלה קוראים אהבה, אמא. לא, לא, זה לא אהבה, זה זיון מהצד. אין לזה שום קשר לאהבה. לא יודעת כלום. אני יודעת, מותק. תאמיני לי שאני יודעת, אני הייתי שם כמה שאני הייתי שם. אמא, אהוד זה לא אבא שלו ואני זה לא את, ולא ביקשתי והוא לא הבטיח לי כלום, בסדר? אני לא מבינה מה אני מספרת לך בכלל. ליד. סליחה, אפשר לעזור לך? זה שטח פרטי, אתה יודע? נעים מאוד, שרמה. נטלי. לא, לא ידעתי שאני על שטח פרטי, אני על שטח פרטי? מה זה נראה לך? לי זה דווקא נראה שטח מאוד ציבורי. תגיד, מי הרשה לך לבנות פה אוהל? את מהעירייה, את פקחית. תשתי צ'אי. תגיד, אתה לא חושב שזה אלים ההתנהגות שלך? מה, זה שאני מציע לך צ'אי? לא, בזה שאתה מדבר בשקט. שאני אצעק, זה יעזור לך? לא, זה לא יעזור, כי ראית שיש פה זולה של מישהו, אבל בכל זאת בנית פה אוהל. הזולה שלך? של חברים שלי. טוב, אז נחכה שהחברים שלך יגיעו ונשאל אותם. אני כבר אומרת לך, הם לא יסכימו. לך זה מפריע? כן. למה? כי באתי לפה להיות בשקט עם עצמי. לי דווקא נראה שבאת להוציא את העצבים שלך על מישהו ומצאת אותי. ככה שזה די עוזר לך שאני פה.